יש לנו 6 דקות להבין מה זה טורי פוריה, איך הם מוגדרים ואיך הם יכולים לשמש אותנו. המלאכה מרובה, אז כדאי שנתחיל. זה פולינום חזקות ממעלה 2, כפי שכולנו מכירים מחטיבת הביניים. אם נחליף את החזקות שלו בסינוסים וקוסינוסים, כך שהמקדם הגדול ביותר של x בתוך הסינוס או קוסינוס הוא 2, אז נקבל פולינום טריגונומטרי ממעלה 2. שימו לב ששינינו את שם המשתנה ב-Q2 מ-x ל-t, כי זה פשוט סימון יותר רווח שאיתו נעבוד. נזכר בזהויות אוילר, נציב אותם בפולינום הטריגונומטרי Q2, נפתח סוגריים ונקבץ איברים דומים, או אם אנחנו ממש רוצים להישמע מקצועיים, נגיד שהשתמשנו בקומוטטיביות ואסוציאטיביות של פעולות החיבור והכפל מעל המרוכבים, ונקבל את המקדמים שלנו. עכשיו נוכל לרשום את Q2 בתור צירוף לינארי סופי של גלים, עם אותם המקדמים המורכבים. וכאשר אני אומר גלים, אני מתכוון ל-E בחזקת INT, כאשר N רץ מ-2 עד 2. ואם אנחנו לא מסתפקים במעלה 2, ואנחנו כמובן שלא מסתפקים במעלה 2, אז נוכל להכליל את ההגדרה עבור מעלה N כלשהי כללית, כאשר N טבעי. עבור כל מספר שלם שנסמן אותו על ידי N קטן, נגדיר מספר שנקרא לו מקדם פוריה N'i, והוא יהיה שווה לאינטגרל המסוים ממינוס פאי עד פאי של f של t כפול e בחזקת מינוס INT dt, וננרמל את הכל בשני פאי. את טור הפוריה, שהוא בעצם פולינום טריגונומטרי ממעלה n, נגדיר על ידי הסכום של מכפלת מקדם פוריה n'i במונום הטריגונומטרי e בחזקת INT, ונסמן אותו על ידי SNF. לפעמים אפשר לשפר את טור הפוריה ולהשיג עוד קצת נוחות אם בוחרים לעבוד דווקא עם סכומי פייר, שהם פשוט ממוצעי ז'זרו של טור הפוריה. השינוי הזה יעניק לנו לא פעם תכונות יותר יפות. עד עכשיו הגדרנו הרבה דברים ולא אמרנו מה אנחנו רוצים, מה המטרה שלנו. אנחנו נהיה מעוניינים לקרב פונקציות אינטגרביליות ומחזוריות על ידי טור הפוריה, שהוא פונקציה עם תכונות שעוזרות לנו, תכונות שהן יותר נוחות לעבודה. בעצם נתעניין מתי מתקיימת התכנסות נקודתית של טור הפוריה או ממוצע ז'זרו של טור הפוריה אל הפונקציה f, וגם מתי תהיה לנו התכנסות במידה שווה, שזה משהו יותר חזק שאנחנו מעוניינים בו לא פעם. בעיניי אין דרך טובה יותר להבין משהו על פני לראות דוגמה. אז נסתכל על ההמשכה המחזורית של הפונקציה f שמחזירה 1 כאשר x קטן שווה פאי גדול שווה 0, וכאשר x קטן ממש מ-0 וגדול ממש ממינוס פאי, אז f מחזירה מינוס 1. הפונקציה f היא אינטגרבילית כי מספר נקודות אי הרציפות שלה הוא בין מניה ולכן ממידה 0, אז אנחנו יכולים לחשב את טור הפוריה. כדי לעשות את זה נחשב קודם כל את מקדם פוריה n'i. אז לפי הגדרה, פשוט כמו מקודם, הוא שווה לזה. נציב את f ונפצל לתחומים. עכשיו זה פשוט חישוב האינטגרלים. נזכור שקוסינוס של nx זה פשוט מינוס 1 בחזקת n, ונקבל שעבור n'ים זוגיים מקדם הפוריה מתאפס, ועבור n'ים אי זוגיים מקדם הפוריה הוא מינוס 2i חלקי פאי n. הייתי ממליץ לעצור שנייה, תעברו על הכל, תראו שכל החישובים מסתדרים ותמשיכו הלאה. עכשיו נציב את מקדמי הפוריה בטור הפוריה, ונזכור ש-e בחזקת inx שווה לקוסינוס nx ועוד i כפול סינוס nx, ואחרי פישוט נקבל שטור הפוריה של f מכיל אך ורק גורמי סינוס כאשר n אי זוגי. זו למעשה עובדה כללית שהיה אפשר לדעת אותה עוד מלפני כל החישובים. עבור כל פונקציה שהיא אי זוגית, טור הפוריה שלה יכיל אך ורק גורמי סינוס, ואם הפונקציה היא זוגית, אז טור הפוריה שלה יכיל אך ורק גורמי קוסינוס. בואו נסתכל על הגרף של טור הפוריה ממעלה 29 של f. אם רציתם לשאול למה דווקא 29 או למה לא לקחת קירוב ממעלה יותר גדולה, זה אפשרי, היה אפשר לעשות את זה, אבל אנחנו יכולים להרשות לעצמנו להסתפק בקירוב ממעלה 29, זה מספיק טוב בשביל ההמחשה הזו. אז אפשר לראות שיש התכנסות נקודתית בכל נקודה שבה f רציפה, ובנקודות אי הרציפות טור הפוריה מתכנס לממוצע של הגבולות החד צדדיים. כדאי לשים לב שלא תמיד יש לנו התכנסות נקודתית של טור הפוריה לפונקציה. במקרה שלנו למשל זה נובע מזה שהפונקציה f היא 2 פאי מחזורית והשונות שלה חסומה. בסלנג אפשר לומר בעצם שהיא לא מתנדנדת באופן פרוע מדי, ולמעשה בכל הקטעים שבהם f רציפה היא פשוט קבועה, ולכן ברור שהיא לא מתנדנדת, אז על אחת כמה וכמה זה נכון במקרה שלנו. אבל אם תשימו לב, רואים שהקירוב הזה לא כל כך מתנהג יפה, יש לו את ההתנדנדויות שלו, וגם בקרבת נקודות אי הרציפות יש לנו קפיצות חריגות שנובעות מתופעת גיפס. לא ניכנס לזה יותר מדי, אבל זה בעצם אומר שיש לנו שגיאה של בערך 9% בקרבת נקודות אי הרציפות. אבל אם לעומת זאת נסתכל על ממוצע ז'זרו של טור הפוריה ממעלה 29, נראה שההתנהגות היא הרבה יותר חלקה ונעימה, וההתכנסות יותר נעימה לעין. למעשה בכל קטע סגור שבו הפונקציה רציפה, ממוצע ז'זרו של טור הפוריה, סכומי פייר, מתכנסים במידה שווה אל f. באופן כללי נוכל לסכם עם כמה משפטים שימושיים שכדאי לזכור אותם. הראשון הוא שאם הפונקציה f רציפה ומחזורית, וגם הטור של הערכים המוחלטים של מקדמי פוריה שלה מתכנס, אז טור הפוריה שלה מתכנס אליה בהחלט ובמידה שווה. אם הפונקציה f היא גם גזירה והנגזרת של הרציפה, כלומר f גזירה ברציפות, אז מראש אנחנו כבר יכולים לדעת שהטור של הערכים המוחלטים של מקדמי פוריה שלה מתכנס, וכפועל יוצא מזה, טור הפוריה שלה מתכנס אליה בהחלט ובמידה שווה. אם כל מה שמעניין אותנו זה רק התכנסות נקודתית,
אז לפי המשפט השלישי, בהינתן פונקציה f כלשהי שהיא לפשיצית בנקודה x0, אנחנו יודעים שטור הפוריה שלה מתכנס אליה נקודתית ב-x0. ואם אנחנו עובדים עם ממוצע של זרו של טור הפוריה, כלומר סכומי פייר, אז אנחנו יכולים אפילו להוריד את הדרישה מהמשפט הראשון של ההתכנסות של הטור של הערכים המוחלטים של מקדמי פוריה. כלומר, פשוט בהינתן פונקציה רציפה f, ממוצע של זרו של טור הפוריה שלה מתכנסים אליה במידה שווה. זהו להפעם, אם יש לכם שאלות או הערות, אתם מוזמנים לשלוח לי במייל, ונתראה בסרטון הבא.